אהלן חברים, ברוכים הבאים לעמוד הבונוסי המטורף שלי, תוכנית מיליונר מיינדסט. הסיבה שהזמנתי אתכם לבוא לכאן היום, בין אם זה בכל דרך שהגעתם אליה, זה בשביל להגיד לכם שלהצטרף למיליונר מיינדסט זה צעד מאוד מאוד חכם, אבל הוא יכול להיות הרבה יותר חכם אם אתם עוברים קודם בעמוד הזה, מכיוון שיש שני סוגים של אנשים בעולם, ויש שני סוגים של אנשים שהולכים להצטרף לתוכנית הזאת, אנשים שרוצים להצליח ואנשים שרוצים להצליח בגדול. אם תסתכלו למטה אתם תראו שהרכבתי לכם חבילת בונוסים בשווי של למעלה מ10,000 שקלים, וחלק מהדברים שבכלל אי אפשר למדוד בכסף, כי פשוט אי אפשר להשיג אותם משום דרך אחרת, ובעצם לקחתי מעבר למחיר, כמו השווי של זה כזה לא רלוונטי. מה שבאמת חשוב זה שאם אתם מצטרפים לתוכנית של מיכאל, אתם עושים את זה בשביל להצליח. ובעצם בחבילת הבונוסים הזאת איחדתי לכם את כל הדברים שהולכים להפוך את ההצלחה שלכם להרבה יותר קלה, הרבה יותר יעילה והרבה יותר רחבת היקפים. הוספתי לכם שם דברים שהולכים לעזור לכם בתחום הזוגיות, בתחום הכושר והבריאות והיעילה במשקל, ובעצם והכסף והעסקים וכל דבר שבעצם אתם יכולים להצטרך, כל כלי, כל תוכנית, כל קורס, כל שיעור, כל ייעוץ שאתם תצטרכו בדרך לתוצאות שלכם, ליעד שלכם, להשיג את המטרה שלכם ולקבל את ההצלחות שאתם רוצים, אתם מקבלים כאן בחבילה המטורפת הזאת. אז אני מזמין אתכם לעבור ולראות ולקרוא את הכל ולהצטרף מהכפתור. כמובן אני אקבל עמלה על כל רכישה שתבוא דרך העמוד הזה, ועם העמלה הזאת אני יכול לסבסד לכם את כל הבונוסים המטורפים האלה, שחלק מהם אני אשכרה מוציא מהכיס שלי כסף ומשלם לאנשים אחרים מומחים אחרים שאני מאוד מאוד מעריך וסומך עליהם שהם ייתנו לכם את התמורה הראויה. חשוב מאוד לשים לב שאתם חייבים להירשם דרך הכפתור הזה, או זה שנמצא בסוף העמוד, אבל אתם חייבים להירשם דרך הכפתור שלי כדי לקבל ממני את כל הבונוסים האלה. אם תיכנסו דרך הכפתור שלי ואז תצאו ותיכנסו דרך לינק של מישהו אחר, אני לא אוכל לתת לכם את הבונוסים האלה, כי אני לא אקבל עליכם עמלה. בשביל לקבל את הבונוסים אתם חייבים לעבור דרך הקישור שלי, דרך הכפתור שנמצא פה בעמוד הזה, ולמטה גם מוספתי לכם הנחיות שתוכלו לראות מה לחפש בשורת כתובת כדי לדעת בוודאות שאתם הולכים לקבל ממני את כל הבונוסים. אם במקרה לחצתם ולא קיבלתם ממני את הבונוסים או מייל באופן מיידי, תשלחו לי מייל, אני אשאיר לכם גם את המייל שלי למטה ואני אדאג להעביר לכם את הכל וגם את הטלפון שלי במקרה שיהיו בעיות. אז אני מאחל לכם המון בהצלחה, אני רוצה שתשיגו את כל המטרות שלכם כמה שיותר מהר, ואני פה כרגיל בשביל לעזור לכם לעשות את זה. בהצלחה, המשך יום נפלא, ותעשו את הצעד האדיר הזה, תצטרפו לקורס הזה כי זה הולך לשנות לכם את החיים. אני מכיר המון אנשים שעשו את המחזור הקודם ולא מפסיקים לדבר על מה זה עשה להם.